איך ייתכן ששיר כזה נכנס לתנ"ך? אומרים שהתנ"ך קדוש, אז איך מילים כאלה, איך סגנון כזה נכנס לתנ"ך? חז"ל אומרים שרבי עקיבא אומר, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. הקדוש ברוך הוא עונה לעם ישראל, אם לא תדעי לך, אם את לא יודעת איך לפתור את כל העניין הזה, עד שבשבילי את עדיין עייפה בנשים. פה רבי עקיבא לא יכול, היה פורץ בבכי. הוא אומר, כמה שהיינו לא בסדר, כמה שהקדוש ברוך הוא השליך אותנו, עדיין בגלות הוא קורא לנו עייפה בנשים. אני רוצה להקדיש קצת זמן לנושא שיר השירים. רבים יושבים בליל שבת בבתי הכנסת, קוראים את שיר השירים, ולא תמיד מבינים מה בעצם כתוב כאן. יש אפילו מתפלאים. בפעם הראשונה שישבתי עם חבר'ה צעירים, לפני 20 שנה בערך, אחד היושבים שם שאל אותי, איך ייתכן ששיר כזה נכנס לתנ"ך? אומרים שהתנ"ך קדוש, אז איך מילים כאלה, איך סגנון כזה נכנס לתנ"ך? אני אז הייתי בחור בישיבה, וזה עורר אותי לכך עד כמה אנשים שלא לומדים את התנ"ך כראוי עלולים להגיע לטעויות ולהבין הבנות מוטעות ועוד להקשות קושיות. אז כדאי באמת להתבונן מה זה שיר השירים, מה טמון בו, מה המסר. חז"ל אומרים שרבי עקיבא אומר, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. כל השירים, כלומר כל השירים שבתנ"ך, שעם ישראל שר לבורא עולם ומודה לבורא עולם, כל השירים האלה הם קודש. אבל שיר השירים הוא יותר מהכל, הוא קודש קודשים. וודאי שרבי עקיבא, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, מחבר הזוהר הקדוש, ודאי שרבי עקיבא לא היה אומר דבר כזה על שיר שעניינו חוסר צניעות. איך בעצם בנוי שיר השירים? כמו כל דבר בתנ"ך, יש בו פשט, רמז, דרש וסוד. רק בשיר השירים, בפשט עצמו יש משל ויש נמשל. שיר השירים זה משל ויש לו נמשל. לכל רובד מארבעת הרבדים של פרדס התורה, פשט, רמז, דרש וסוד, יש 70 פנים, 70 פנים לתורה, כמו יהלום שיש לו הרבה פנים, מכל זווית שתאיר תקבל אור חדש. כך גם לתורה יש 70 פנים, ולכל פן ופן, אומרים חכמי הקבלה, יש עוד רבדים עמוקים, עומק לפנים עומק. לכן כתוב על התורה, ארוכה מארץ מידה, רוחבה מני ים. כל פסוק תאיר אותו מזווית אחרת, תקבל משמעות חדשה, אתה רואה את הביאורים הנפלאים. ושיר השירים זוהי דוגמה נפלאה, מי שירצה להקדיש, לדעתי, אפילו חיים שלמים, ללמוד רק את שיר השירים עם כל הרבדים והעומק, הוא לא יספיק לסיים כל החיים שלו, רק את שיר השירים. מרוב העומק שיש שם, כל אחד יכול לפתוח את הספרים ולשבת וללמוד, ולראות עד כמה יש שם עומק. יש פירוש של הגאון מווילנה על פי הקבלה, שזה בכלל מבהיל לקרוא את הדברים שלו, לאיזה רבדים זה מגיע. אבל אנחנו נדבר עכשיו ברובד הפשט, שיש בו משל ונמשל, מהו בעצם שיר השירים. שיר השירים מתחבר כידוע על ידי שלמה המלך. שלמה שהיה חכם מכל אדם, והיה גם בעל רוח הקודש, לא כמו שיש כאלה שמסתכלים על שלמה כאדם שכל כולו חלילה תאוות ויצרים, זה נובע מהחינוך המוטעה שיש היום להתייחסות האמיתית. כל השאלות שיש על שלמה, צריכים לראות את דברי חז"ל ודברי המקובלים, מה היו החישובים והחשבונות בעומק של אותו אדם שהיה ראש הסנהדרין, היה ענק בתורה, היה בקיא בכל התורה. הוא תיקן עם בית דינו את נטילת ידיים לסעודה, שאנחנו מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. וחז"ל אומרים שכל מצווה שתוקנה על ידי חכמים, אנחנו מחויבים לקיים עד כדי כך שמברכים וציוונו. שואלים חז"ל, היכן ציוונו?
בתלמוד, מסכת שבת, כתוב, איפה ציווה אותנו אלוקים להדליק נר חנוכה? הרי חכמי ישראל תקנו. משיבים חז"ל שציוונו בפסוק לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך, כך נאמר בתלמוד. יש פסוק שחכמי ישראל הצטוו לגדור גדרות ולתקן תקנות, ואנחנו מצווים לשמוע לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך. וכמו שאדם לא יכול לעבור על הוראת מלך, ואין הבדל אם המלך אמר לו תעשה כך, או שאמר לו השר הזה יבקש ממך כעת בדרך לקנות איזה דבר ואני מבקש שתקנה את זה, אם הוא לא קיים את רצון המלך, בשני המקרים הוא עבר על רצון המלך והוא יענש על כך. אין הבדל מבחינת הזהירות שלנו בין דבר שכתוב בפירוש בתורה לבין דבר שחכמי ישראל תקנו אותו. צריך להדגיש שמדובר על תקנות חכמים בתקופת המשנה והתלמוד. לאחר שנחתם התלמוד, אין סמכות לחכמי ישראל לתקן תקנות, כי ראו שיש נפילת הדורות, חכמי אותו דור ראו שיש נחיתה פתאומית, ולכן ביטלו את היכולת ואת הסמכות לתקן יותר. על כל פנים, שלמה ובית דינו תקנו נטילת ידיים לסעודה, היו גדולי עולם. אדם שהיה בעל רוח הקודש. אז מה פשר השיר הזה, שיר השירים שחיבר שלמה המלך? כל שיר השירים במשל מספר על גבר ואישה, הגבר שהיה מלך וחיפש לעצמו אישה בין בנות ירושלים. במשל הוא קורא למלך הזה המלך שלמה, שלמה שהוא המחבר, אז הוא קורא לזה המלך שלמה. אבל ברור שאין הכוונה כאן לעצמו, אלא זה משל לנמשל. מה הנמשל? הקדוש ברוך הוא. המלך שהשלום שלו, המלך שהשלמות שלו, לכן הוא רמז במילה שלמה, שאומנם נרמז כאן גם שם המחבר, בדרך משל, אבל בעיקר מה שתמון כאן זה הנמשל, כמו שנראה בהמשך, המלך שהשלמות שלו. אז כשכתוב כאן שיר השירים אשר לשלמה, זה השיר הנעלה מכל השירים, ששרה כנסת ישראל, עם ישראל, למלך שהשלום שלו, למלך שהשלמות שלו. במשל, מדובר שם על מלך שחיפש לעצמו אישה. והוא מסתובב ומחפש מי זו שתהיה המלכה. עד שבסופו של דבר, כשהוא בורר ובודק ומחפש, מוצא אחת שבאמת נראית לו, יש לה מידות טובות, יש לה הנהגה, כל המעלות שהוא חיפש. נשא אותה לאישה, הביא אותה לארמון שלו. גידל אותה, הפך אותה למלכה, מפשוטת עם שהייתה נמצאת שם בין בנות ירושלים, שאלה אומות העולם בנמשל, כל הבנות אלה אומות העולם. רק שם מדובר על שלמה שחי בירושלים, ירושלים שם זה המשל לכל העולם, בנות ירושלים, הבנות שמצויות בירושלים, אלה אומות העולם, והמלך לקח לעצמו אישה בין בנות ירושלים. והנה כשהביא אותה לארמון שלו, הוא רואה שהיא מתחילה להתנהג שלא כראוי. התחילה להתגאות, התחילה לזלזל במלך, התחילה לבזות את המלך. והמלך שולח לשליחים ומדבר איתה שכך לא עושים. את צריכה להבין שכמו שהבאתי אותך, אני יכול גם להשליך אותך. והיא לא שומעת וממשיכה להתעקש ולהתנהג שלא כראוי, עד שבסופו של דבר כשהמלך רואה שאין ברירה, שולח אותה מהארמון, מחזיר אותה, מגרש אותה. והיא חוזרת לחיות בין בנות ירושלים. כשאותה אישה שולחה מבית המלך, גירש אותה, להיכן יש לה לחזור? היא חוזרת שוב לבנות ירושלים, כמו פעם שהייתה מוזנחת שם, מושלכת שם, גם עכשיו היא חוזרת ויושבת שם, אבל היא מספרת להם בגעגועים על הימים הטובים שהייתי עם המלך. והיא מדברת כל הזמן מתי המלך ישוב ויחזיר אותי אליו. כך כשהקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל והרסתיך לי לעולם, קידש אותנו, כשהוציא אותנו ממצרים, הביא אותנו למעמד הר סיני, מעמד הר סיני זה היה כמו החתונה, כמחולת המחניים. כמו חתונה היה שם בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. יש ברית, קוראת איתנו ברית. אתם עושים את ההוראות שלי ואני שומר עליכם ואנחנו ביחד לאורך כל הדרך. למה הקדוש ברוך הוא נמשל לזכר ועם ישראל לנקבה? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, לא שייך לדבר עליו לא כזכר ולא כנקבה. אלא הוא נמשל לזכר מכיוון שהוא המשפיע ואנחנו המקבלים. אז כמו שדרך העולם שהזכר משפיע והנקבה מקבלת, הבעל מתחייב לפרנס את האישה. האישה יכולה לעזור לו, אבל בהתחייבות הוא מתחייב. הבעל הוא המפרנס,
גם בילודה הוא המשפיע, מכל הבחינות הבעל הוא המשפיע והאישה המקבלת. לכן הקדוש ברוך הוא נמשל לגבר, ואנחנו עם ישראל נמשלנו לאישה, מכיוון שהוא הנותן ואנחנו המקבלים. וכשעם ישראל בסופו של דבר יצא לגלות, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, שלח נביאים, את ירמיה, את ישעיה וכו', כששום דבר לא עזר, יצאנו לגלות. ואנחנו בגלות מתגעגעים לימים הטובים שהיינו עם המלך. וכאן בשיר השירים שלמה המלך ברוח הקודש כותב שיר נפלא על כל ההיסטוריה של עם ישראל, על כל היחסים שבין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל, מאז יציאת מצרים, כשלקח אותנו להר סיני, ועבדנו את העגל, וכל ההיסטוריה, עד שיצאנו לגלות, הרי הוא דיבר על ההיסטוריה שעד זמנו, וגם על ההיסטוריה שמזמנו והלאה, עד ביאת המשיח. שיר השירים מקפל בתוכו את כל ההיסטוריה. וכשלומדים את שיר השירים, מקבלים גם ידע נרחב וגם מוסר השכל נפלא. לאחר דברי המבוא הקצרים האלה, נתחיל את הפסוקים, שיר השירים אשר לשלמה. למי שיש ספר, טוב שיוכל לראות את זה בפנים. שיר השירים אשר לשלמה, השיר הנעלה מכל השירים, אשר למלך שהשלום שלו, למלך שהשלמות שלו, כלומר, כנסת ישראל, אנחנו משוררים לקדוש ברוך הוא את השיר הזה. וזה בזמן שאנחנו בגלות מתגעגעים לימים הטובים, כמו אותה אישה, אותה מלכה שהמלך שלח אותה מהארמון, והיא נמצאת כעת שוב חזרה בין אומות העולם, בין בנות ירושלים, והיא אומרת, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. אני מתגעגעת לימים שהיה לי קשר וחיבור בבחינת נשיקות פיהו עם הקדוש ברוך הוא, כי טובה אהבתך יותר מיין. מה זה חיבור בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא? זוהי הנבואה. נבואה זה היה חיבור נפלא כמו מעמד הר סיני, שהנביא יש בו השראת שכינה, ועם ישראל זכה להשראת שכינה. ישקני מנשיקות פיהו. אנחנו מתגעגעים לחיבור הזה עם בורא עולם, כי טובים דודיך מיין. מה פירוש המילה דוד? דוד זה אהוב. היום לאח של האבא או לאח של האמא קוראים בשם דוד. למה? פירוש המילה דוד זה אהוב. האב והאם לפעמים גם מענישים. הדוד רק נותן מתנות. הדוד והדודה רק מתנות. אז הם אהובים אצל הילדים. לכן כשאומרים דוד אומרים אהוב. לאח של האבא ולאח של האמא קוראים בשם אהוב. אז מה זה כי טובים דודיך מיין? טובה אהבתך. רק לזכור את האהבה של הקדוש ברוך הוא כלפינו. להיזכר בימים הטובים שהיה לנו עם בורא עולם. זה טוב יותר מכל יין. הפסוק הזה, כששמים לב אליו, מגלים שהפתיחה היא בלשון נסתר. ישקני מנשיקות פיהו. וההמשך בלשון נוכח, כי טובים דודיך מיין. צריך לדקדק כאן בפסוקים. למה שינה את הלשון? כותבים המפרשים כדרך אישה שמתגעגעת לבעלה, שהיא כבר לא נמצאת איתו, כי הוא גירש אותה. הוא מלך, והיא חזרה להיות פשוטת עם, ויושבת עם החברות ומספרת להם איפה הימים ישקני מנשיקות פיהו. ואז מרוב התרגשות היא כאילו רואה אותו בעיני רוחה. ואז היא פורסת ידיים לעומתו ואומרת לו, כי טובים דודיך מיין. האהבה שלך כלפיי, היא כאילו רואה אותו בעיניים. יותר מכל יין משובח שיהיה. ואז כנסת ישראל ממשיכה ומספרת, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. יש כל מיני הנאות שאדם נהנה. אדם אוכל, מרגיש את הטעם. מי נהנה מזה? רק הוא, מי שלידו יכול ליהנות ממה שהוא אוכל. אבל ריח, אדם שמתבשם, כל הסביבה נהנית. ריח מתפזר לכל הכיוונים. ריח זה סוג הנאה שמגיע לכל הסביבה. אומרת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, לריח שמניך טובים, לרוב ריח הבשמים הטובים שלך בזמנם, כל בושם היו מערבבים אותו בשמן כדי לשמר אותו. היום יש שיטות אחרות. אז שמן בזמנם זה היה כינוי לבושם. לריח שמניך, לרוב הריח של הבשמים הטובים שלך, שמן תורק שמך. השם שלך הפך להיות שמן תורק. אדם מבוסם, אדם שכולו מדיף ריח. זה שמן תורק, שמך. זה הפך להיות שמך. זאת אומרת, כולם כבר מכנים אותך כך. כאילו כל החברה כבר קוראים לו הבחור המבוסם. זה שתמיד מריחים אותו לכל הכיוונים. מה נמשל כאן? כשהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לעם ישראל, גאל אותם ממצרים, הניסים התפרסמו בקרב כל האומות. כמו שכתוב שכשעם ישראל ביקש להיכנס לארץ ישראל, שלח מרגלים. מה אמרה רחב למרגלים?
שמענו שהוביש השם את מי ים סוף מפניכם, שמענו את כל הניסים, נפל עלינו פחד. כולם נלחצו כששמעו את הניסים, התקרבו לארץ, בלק, שולח לקרוא לבלעם, עם יצא ממצרים, מה יהיה? יתרו שמע. הניסים התפרסמו. כמו שריח מתפזר לכל הכיוונים, כך הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, הניסים האלה התפרסמו אצל כל האומות. לכן הוא אומר, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, מרוב הבושם, הניסים שעשית, שהתפזרו לכל המקומות, שמך הפך להיות האלוקים בעל הניסים. כמו שהזכרנו קודם, שאדם שיש לו הנהגה כזו מיוחדת, השם דבק בו, כך גם כאן. הרי אצל אומות העולם, כל אומה היה לה את האלהות שלה, היה להם את הפסלים שלהם, כל מיני אלהויות יש להם. אבל גם אומות העולם ידעו שהאלוה הזה לא עושה ניסים ולא מופתים ולא שום דבר. אז לא היה להם שום הערכה ויחס אמיתי מבחינת מופתים וניסים לעבודה זרה. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, עובדים כי כולם עובדים. אבל לא ראו נס. הקדוש ברוך הוא קיבל את השם האלוקים בעל המופתים, האלוקים בעל הניסים. זה שמן תורק שמך. השם שלך הפך להיות בעל המופתים והניסים. על כן עלמות אהבוך. לכן כל העלמות, מלשון עלמה, כל הבנות הצעירות אהבוך. זה במשל. מה בנמשל? כל אומות העולם, הרי אמרנו שעם ישראל מתוך בנות ירושלים זה אומה. גם כאן עלמות אלה אומות העולם. על כן עלמות אהבוך, מהניסים שהתפרסמו, גם מאומות העולם באו והתגיירו. כמו שידוע שכשיצאו ממצרים גם ערב רב עלה איתם שהתגייר, רחב התגיירה, יתרו התגייר. בזמן מרדכי כתוב ורבים מעמי הארץ מתייעדים. כשרואים ניסים לישראל, הרבה מצטרפים אליהם. זה מה שאומרת כאן כנסת ישראל, מרוב הניסים שעשית, על כן עלמות אהבוך. גם מאומות העולם אהבו אותך והצטרפו לעם ישראל. ברובד הרמז שבפרדס התורה, מה הגימטריה של המילה כן? כף זה 20, נון 50. כמה זה ביחד? 70. כן עלמות אהבוך. 70 עלמות, 70 אומות. העולם אהבוך. מכל האומות היו באים ומצטרפים לעם ישראל. והיא ממשיכה ואומרת, מושכני אחריך נרוצה. פה צריך להבין, את מי צריך למשוך? מי שלא רוצה לבוא. פה היא אומרת לו, מושכני, ואני ארוץ אחריך. אם את רוצה לרוץ, תרוצי, למה אני צריך למשוך אותך? אומרים חז"ל שיש כמין ויכוח כזה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. ועם ישראל מה עונה לו? השיבנו השם אליך ונשובה. קודם אתה תקרב יותר. כמובן שכשיש ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לאנשים, אז הוא הצודק, הוא המנצח. אבל כאן עם ישראל מבקשת, תמשוך אותי, ואז תראה שאחריך נרוצה. רק תוציא אותי מכל הבלבולים, מכל הבלגן, מכל היצרים, ואז תראה שאחריך נרוצה. הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. כך היא מספרת לחברות שלה, איפה הימים שהמלך הביא אותי לחדרים הכי פנימיים שלו. מי נכנס לחדר, לחדר השינה של המלך? ואותי הוא הכניס לחדרים הכי פנימיים. בנמשל, זה חדרי תורה. הרבדים הכי עמוקים שיש בתורה, תורת הקבלה, תורת הסוד, למי נתן את זה הקדוש ברוך הוא? לעם ישראל, גילה לנו חדרי תורה, את העומק של התורה. מזה היא מתפעלת, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. נזכירה דודיך מיין, רק להזכיר את האהבה שלך, זה יותר מיין משובח, משרים אהבוך. אהבה ישרה, בלי התפתלויות, כך היא אהבת עם ישראל הקדוש ברוך הוא. והרי אמרנו שהיא יושבת בין החברות שלה, והיא מספרת להם, אז מה היא ממשיכה ואומרת? שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאהולה כדר כיריעות שלמה. היא אומרת להם, אתם רואים אותי היום כזאת מלוכלכת? כל מיני עבירות, כל מיני... אל תחשבו שאני כזו. זה בסך הכל פיח חיצוני. אני נראית לכם שחורה מלכלוך, אבל באמת מה בפנים אני? נבה. למי אומרת את זה? לבנות ירושלים. היא פונה אליהם, אל תסתכלו עליי בזלזול. שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאהולה כדר, כיריעות שלמה. אם היום אני נראית כאהולה כדר, כדר אלה אותם בדואים שהולכים במדבריות ויש להם אוהלים, תמיד יש אבק ולכלוך, אז הכל כזה נראה מאובק ומלוכלך, כל אותם אוהלים. היא אומרת להם, גם אם אתם רואים אותי היום כאהולה כדר, אתם רואים אותי מאובקת ומלוכלכת, בקלות אני אהיה כיריעות שלמה.
אני יכולה בקלות להתכבס, להיות נקייה וטהורה, כמו היריעות של ארמון שלמה. יריעות בוהקות ונפלאות. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. מה זה אל תראוני, אומר כאן ראשי? אל תסתכלו בי בביזיון. זה כמו שגם בסלנג של היום, אנשים אומרים, אל תראה אותי ככה. מה זה אל תראה אותי? אל תסתכל עליי. כמובן, אל תזלזל בי. זה גם כאן. אל תראוני, אל תסתכלו עליי בלעג ובביזיון, בגלל שאני שחרחורת. ששזפתני השמש. זה בסך הכל שיזוף. משהו חיצוני. בני אמי ניחרו בי. איך זה קרה לי? בני אמי ולא בני אבי, האחים החורגים שלי. הם ניחרו בי, הם התגרו בי. שמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נתרתי. מה זה נותר? שומר. שמו אותי לשמור על הכרמים. איזה כרמים? של אומות העולם. הכניסו לי את התרבות של אומות העולם. הביאו כל מיני סרטים שמקלקלים, כל מיני תוכניות שהורסות את הנוער ואת המבוגרים. אז ממילא, בני אמי ניחרו בי. הם התגרו בי. שמוני נותרה את הכרמים. הם הכניסו אותי לשמור את כל התרבויות של הגויים. ומה יצא בסוף? כרמי שלי לא נתרתי. דווקא את הכרם שלנו, את התרבות היהודית שלנו, מה שיש לנו הדרכה בפרקי אבות, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, כל הערכים היהודיים הנפלאים האלה, דווקא את זה הזנחנו. לא שומעים על כבד את אביך ואת אמך, לא שומעים על יסודות, על ערכים. וכעת היא פונה לאהוב שלה. הגידה לי שאהבה נפשי, אחד תראה, אחד תרביץ בצהריים. שוב, על דרך ההסתכלות הרוחנית הזאת, היא מסתכלת ופונה לאותו בעל שזרק אותה מהארמון, שהשליך אותה בגלל שהתנהגה לו בסדר, אבל היא מתגעגעת אליו. ובנמשל על מי מדובר? על עם ישראל כשנמצא בגלות. פונה כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא ואומרת, הגידה לי שאהבה נפשי. אתה ריבונו של עולם שאני כל כך אוהבת אותך. תגיד לי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים? איך אתה עושה לנו דבר כזה? איך אתה רואה אותנו ונותן לנו שאנחנו נרבץ בשון רביצה, כמו רועה שרואה את הצון שלו, כשהוא רוצה שהם ישבו לנוח, איפה הוא מרביץ אותם? בצל, במקום נוח, מקום נעים, הוא לא נותן להם בשמש שישבו בצורה כזו והתחממו שם ויסבלו. אז כנסת ישראל שואלת את הקדוש ברוך הוא, עכשיו שאנחנו בגלות, למה אנחנו סובלים כל כך הרבה? הגידה לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך אתה רואה אותנו ככה? אתה רואה, אנחנו כמו צון. איך תרביץ בצהריים, איך אתה נותן לנו שנרבץ במקום שהשמש יוקדת כל כך ואנחנו סובלים. שלמה אהיה כאותיה על עדרי חבריך. שלמה, מה זה שלמה? שלמה, מדוע? אהיה כאותיה, אותיה זה אבלה, כמו שכתוב בתורה על שפם יעתה, זה כשאדם אבל בזמנם היה אותה על שפם. למה אהיה כאבלה על עדרי חבריך? מי זה עדרי חבריך? כביכול משל לאומות העולם. אומות העולם תראה איך טוב להם, ודווקא אנחנו סובלים. למה זה קורה? מה אנחנו צריכים לעשות כדי לצאת מכל הצרות האלה? עד כאן מי מדבר? היא מדברת. עכשיו לראשונה פתאום עונה לה הבעל. אחרי שהיא כל כך יושבת עם בנות ירושלים ומתגעגעת ושופכת את הלב ובגיעה בסוף לטענה, איך אתה עושה לנו דבר כזה? איך אפשר שנסבול כל כך הרבה? מה אנחנו צריכים לעשות כדי לצאת מזה? בסדר, היינו לא בסדר, נהנשנו, גירשת אותנו, אבל מה בסוף? פתאום היא שומעת את בעלה עונה לה. מה הוא אומר לה? אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. חז"ל אומרים כשרבי עקיבא, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, כשהיה קורא את הפסוק הזה, היה פורץ בבכי כשהיה אומר את המילים היפה בנשים. היה פורץ בבכי. הוא היה בזמן הגלות, ראה את החורבן, הוא ראה את ההתגשמות. והוא אומר כך, הקדוש ברוך הוא עונה לעם ישראל, אם לא תדעי לך, אם את לא יודעת איך לפתור את כל העניין הזה, עד שבשבילי את עדיין היפה בנשים. פה רבי עקיבא לא יכול, היה פורץ בבכי. הוא אומר, כמה שהיינו לא בסדר, כמה שהקדוש ברוך הוא ישליך אותנו, עדיין בגלות הוא קורא לנו היפה בנשים. עדיין הוא קשור אלינו יותר מכל האומות, הרי יכול להחליף אותנו באומה אחרת. והוא אומר לנו, לא, גם כשאתם בגלות, גם כשאתם לא בסדר, בשבילי עם ישראל היפה בנשים. כמו שהגמרא אומרת, שכשהקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בן נון, חטא ישראל, אומרת הגמרא, מה זה ישראל? אם הוא חטא, איך אתה קורא לו ישראל?
מכאן, ישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. כמה שהוא ירד לשפל הכי גדול, יהיה אדם שנראה הכי גרוע, אבל הוא עדיין יהודי. הוא עדיין אדם, הוא עדיין יקר, זה יהלום שנפל לבוץ. תרים אותו, תרומם אותו, תנקה אותו, תלטש אותו, מה תגלה בפנים? יהלום. אם לא תדעי לך עד שאת עדיין בשבילי, גם בגלות היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון. הוא אומר, תסתכלי בעקבי הצון. הצון זה המבוגרים. הוא רואי את גדיותייך על משכנות הרועים. תתבונני בדורות הקודמים, עד כמה היו ישרים, עד כמה היו שמחים בעבודת השם, עד כמה היו מתנהגים כראוי. אז צאי לך בעקבי הצון. אלה המבוגרים, רואי את גדיותייך, גם את הדור הצעיר, תחנכי אותו על משכנות הרועים. אלה רועי ישראל. שם לחנך את הדור הצעיר. פסוק ט' לסוסתי ברכבי פרעו, דימיתיך רעייתי. הקדוש ברוך הוא ממשיך ואומר לעם ישראל, תראו איך אני אוהב אתכם. הרי תזכרו שכשהסוסים של פרעו, כתוב שהוא רתם את המרכבות שלו ויצא לרדוף אחרי עם ישראל כשיצאו ממצרים, כשסוסי פרעו, מרכבות פרעו רדפו אחריכם, דימיתיך רעייתי, דימיתיך במם דגושה, זה מלשון דום, השתקתי אותך רעייתי. כשעם ישראל צעקו לקדוש ברוך הוא, מה נעשה עכשיו? היה מקדימה, מצרים מאחורה, מה עושים? מתים? מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. אין מה לדאוג, שיכנסו לים, אני איתכם, זה ייבקע. כלומר, עצרתי את הצעקות שלכם, השתקתי אתכם, איזה ניסים עשיתי לכם. נבוא לחייך בתורים, צברך בחרוזים. נבוא לחייך להיות מקושטים בתורים. תור זה שרשרת, כמו שעומדים בתור, זה שרשרת של אנשים. כך נבוא לחייך להיות מקושטים בשרשראות, צברך במחרוזות של, של אבנים יקרות, של פנינים, צברך בחרוזים, ולכן תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. זהב יותר יקר מכסף. נקודות זה מעט. תורי זהב זה שרשראות של זהב. אומר הקדוש ברוך הוא, כשיצאתם ממצרים, לקחתם איתכם קצת ביזה, קצת מה שהיה שם, תשלום על כל מה שעבדתם שם, עבדתם כל כך הרבה שנים, קיבלתם מעט, אבל איפה קיבלתם את הרוב? בים. שם כשהמצרים רדפו אחריכם וטבעו, לקחתם את כל האוצרות שהיו נוהגים לצאת לקרב, היו לוקחים את כל הזהב בשביל המרץ, שם קיבלתם תורי זהב נעשה לך, איפה? בקריאת ים סוף, עם נקודות הכסף כשיצאתם ממצרים. עד כאן המלך מדבר, הקדוש ברוך הוא. אחרי שהיא שמעה את דברי השבח והאהבה של האהוב שאומר לה, שוב היא מדברת. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. היא אומרת, תראו כמה הוא היה בסדר איתי וכמה אני הייתי לא בסדר. ממשיכה לספר להם. עד שהמלך במסיבו, בעוד שהיינו עדיין במסיבה של החתונה, נרדי נתן ריחו. אני כבר הייתי לא בסדר. בתוך החתונה כבר התנהגתי לא בסדר, כבר בגדתי. זה נרדי, זה הבוסם, נרד וחרקום, קנה וקינמון, סוגי בוסם. הנרד שלי כבר נדף, כל הריח שלו הלך. מתי זה היה? מתי הייתה החתונה? מעמד הר סיני. מה קרה שם? כבר עובדים את העגל. אז אומרת כנסת ישראל, כמה שהוא היה טוב איתי, עשה לי את כל הניסים האלה, עד שהמלך במסיבו, בעוד שהיינו עדיין במסיבה, כבר נרדי נתן רחוק, כבר התנהגתי שלא בסדר. והוא מצידו בכל זאת, צרור המור דודילי, בן שדה ילין. הוא היה כמו צרור המור, מור זה גם סוג של בוסם, צרור, חבילה של בוסם, הוא כאילו נתן לי, הוא פיצה אותי, לא רק שהוא לא ריחק אותי, אלא עוד הוא הלך לקראתי, המשיך, ערך אפיים, באיזו הנהגה הלך איתי. בן שדי ילין, בן שני בדי ילין. שני בדי אהרון, אהרון העדות, היה לו שני בדים, כמו שכתוב בתורה, שני עצים כאלה, שכשהיו נמצאים גם במשכן, היה פרוכת, והם היו קצת בולטים קדימה. אז גם נרמז כאן, שהם היו דומים, לדדים האלה, וגם לשון שני בדי. איפה ישרה הקדוש ברוך הוא שכינתו? שם, בין שני בדי אהרון בכפורת, בארון העדות. כל פעם שמשה היה רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא היה נכנס לשם, שומע את הכל, הוא שואל, מקבל תשובות. זאת אומרת, אפילו שאני הייתי לא בסדר, הקדוש ברוך הוא לא אמר, טוב, תעזבו, זהו, אתם לא עמדתם בברית, אם צד אחד מפר את הברית, הצד השני גם פטור, אני עוזב אתכם. בכל זאת הוא עדיין הלך לקראתנו, ערך אפיים, וממתין. אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי.
חרמי עין גדי אלה היו כרמים שהיו נותנים פירות כמה פעמים בשנה, לא כמו מקומות אחרים, פעם בשנה, שם כמה פעמים בשנה. אז היא אומרת, כמו אשכול הכופר, זה פרי משובח שהיה צומח בעין גדי, כמו אשכול, יש אומרים שזה הפרסמון, אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי. כמו ששם כמה פעמים בשנה, אני גם כמה פעמים הייתי לא בסדר במדבר, ובכל זאת הוא כל הזמן מחפר. אשכול הכופר, כל הזמן הולך לקראתי. כל פעם ערך אפיים, אולי בכל זאת. והקדוש ברוך הוא משיב לה, הנך יפה רעייתי. אחרי הכל אני אוהב אותך, כי יש לך יופי במעשים שלך. כמה שיש יצר הרע ויש דברים לא בסדר, יש לך גם הרבה מעלות. וכמו שרואים היום, כמה שיש דברים לא בסדר. אבל תראו באומות העולם מה קורה בכל מיני מקומות בעולם. כשהייתי בישיבה, היה חבר מארגנטינה, חברותה שהייתי לומד איתו. הוא אומר ששם, בבואנוס איירס, באזור שהוא היה גר, בשכונות של הגויים, אומר, אם היה בא מישהו מקייס, מכה, הוא אומר, כולם פחדים להתערב. כל אחד עובר כאילו הוא לא רואה. אבל הוא אומר, פה בישראל אני רואה, אם קורה משהו למישהו, אם מישהו חטף ואחד צועק, כל הרחוב אחריו. לכולם אכפת מכולם. יש מעלות נפלאות שלא רואים אותם בכל מקום. על הפסוק בהמשך, כפלח הרימון רקתך, שהקדוש ברוך הוא משבח את עם ישראל, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, מה זה כפלח הרימון רקתך? על דרך הדרש, יש פשט ויש דרש, על דרך הדרש, שאפילו רקנים שבך, רקתך, מלאים מצוות כרימון. אפילו אנשים הכי פשוטים, רבועים במצוות כמו גרעיני הרימון. אז הוא אומר לה, הנך יפה רעייתי, לכן אני תמיד איתך. הנך יפה עינייך יונים. מי זה עינייך? עיני העדה, נאמר בתורה. אלה המנהיגים, גדולי הדור, חכמי ישראל, הם כמו יונים. היונים נמצאים במקום גבוה, רואים למרחק, אחרי שיש להם דעת תורה, צופים למרחק, יודעים לתת את ההדרכה הנכונה. עם ישראל עונה לקדוש ברוך הוא, הנך יפה דודי, אף נעים, אף ארסנו רעננה, אף מלשון גם. אתה יפה וגם נעים. אתה אומר לי שאני יפה, שאני בסדר. הרי אתה הוא באמת בסדר, אני הלא בסדר. ולא רק שאתה בסדר איתי, אלא אף נעים, גם יותר מזה, הולך לפני משורת הדין. אף ארסנו רעננה, קורות בתנו ארזים, ראיתנו ברוטים, מרמז על המשכן, ברוטים זה ברושים, מרמז על המשכן. עברנו כך במהירות על הפרק הראשון של שיר השירים, ויש עוד דברים מאוד נפלאים בהמשך של שיר השירים, אין לנו הרבה זמן, אבל נראה אולי ככה עוד פסוקים בודדים, כמו למשל בפרק ב' פסוק ח', כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. מתי זה היה? זה שוב כשעם ישראל משבח את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, היינו במצרים, סבלנו בגלות, וכשהיינו שם בסבל הנורא כל כך, כל דודי הנה זה בא. הקדוש ברוך הוא זרז את הקץ, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. חשבנו שנהיה במצרים 400 שנה, והוא חישב את 400 שנה מאז לידת יצחק. במצרים היינו בפועל רק 210 שנים. מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצבי או לאופר האיילים. כמו שכשרואים אחד שהוא רץ במהירות, עולה על הערים, יורד ושוב עולה ככה, אז הוא נראה כאילו הוא קופץ מהר להר, מגבעה לגבעה. כך מרוב מהירות מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצבי או לאופר האיילים שמדלג שם. הנה זה עומד אחר כותלנו, וכבר אני רואה אותו שהנה הוא נמצא כאן, בא לגאול אותנו. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי הולכי לך. תצאי ממצרים, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וקול התור נשמע בארצנו, התאנה חנתה פגע וכו'. תיאור של אביו. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תראו מתי בחרתי, באיזה זמן בחרתי, לגאול אתכם ממצרים. דווקא בזמן של האביב שנוח לצאת, נוח ללכת, לא רק גאל אותנו, אלא דאג גם לעיתוי נפלא, שיהיה נוח. יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. מתי זה נאמר? אומרים חז"ל, כשעם ישראל הגיע לפני ים סוף, אז זה כמו יונה שבורחת מנץ שבא לטרוף אותה, והיא נכנסת לחגבי הסלע, לנקיקים כדי להסתתר, וממול היא רואה נחש ארסי שפוער פי ובא לטרוף אותה. מה היא תעשה עכשיו? תחילה לצעוק. כך גם עם ישראל באותה שעה, יונתי בחגבי הסלע, מקדימה הים, מאחורה המצרים. ואז באמת, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראייך נווה. בסוף שיר השירים נאמר, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה,
מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? על מי נאמר הפסוק הזה? נאמר במדרש שהפסוק הזה נאמר על אברהם אבינו בזמן שביקש נמרוד להשליך אותו לכבשן האש. שמע שהוא ניפץ את כל הפסילים בבית אביו, הרי כשאביו יצא לאיזה ענייני מסחר, אז מינה את אברהם שיהיה במקומו בסופר, היה לו כזה חנות, למכירת פסילים. באה זקנה לרכוש פסל, מתעניינת, שואל אותו אברהם באיזה מחיר, והיא אומרת, והוא מראה לה, בסופו של דבר, כשביקשה כבר לשלם, אמר לה, תאמרי לי, בת כמה את? אמרה לו, בת 82. אמר לה, כשאת אישה בת 82 קונה את הפסל הזה שעשוי מעץ, בשביל מה את קונה אותו? היא אומרת, מה זה בשביל מה? יש אלוה שברא את העולם, אני צריכה לעבוד אותו, להקריב לו קורבנות, כל פעם היא הולכת לכנסייה, עכשיו קשה לי, אז אני קונה אותו, שיהיה אצלי בבית. אמר לה אברהם, את אומרת שאת בת 82, ואני אומר לך שאני זוכר את הפסל הזה כשהוא היה עץ שלשום. אני זוכר אותו כשהוא היה עץ. אז הוא ברא את העולם, איפה ההיגיון שלך? חשבה לרגע, אמרה לה, אתה צודק, לא חשבתי על זה, אבל כולם ככה. אמר לה, מה זה כולם? יש כלל ידוע, דג חי יודע לשחות גם נגד הזרם. אחד הסימנים של דג מת, שהוא עם הזרם ככה. אמר לה, תפעיל לי את ההיגיון, אל תזרמי עם כולם, תחשבי רגע. אמר לה, טוב, אבל צריך שיהיה איזה בורא. אמר לה, אז אני אסביר לך מי ברא את העולם. כך לימד אותה שיש בורא לעולם, לא פסילים ולא אבנים ולא שטויות כאלה. כך כל מי שבא לרכוש באותו יום לא מכר לו כלום על ידי ההסבר הזה. בערב שבר את כל הפסילים, השאיר רק פסל אחד גדול, לקח את הפטיש, הכניס לו ליד, ושם לפניו את כל המגשים של המזון שהיו אנשים מביאים במשך היום, שם לפניו את הכל. כשבא אבי וראה את כל הזוועה הזו, את כל ההרס, שאל אותו מה זה? אמר לו, אל תשאל מה קרה כאן. כל הפסילים התחילו לריב, מי יאכל את כל האוכל הזה? אז קם הגדול שמכולם, התרגז עליהם, אמר, מה אתם פה מתווכחים כשאני נמצא? יצא החוצה, הביא פטיש, ניפץ את כולם. הנה, תראה, הפטיש עדיין ביד שלו, וכל האוכל אצלו. אמר לו, אביב, אתה נורמלי, על מי אתה עובד? הם יכולים ללכת, יכולים לדבר, יכולים לריב, יכולים לאכול. אמר לו, אבא, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. הם לא יכולים לעשות כלום, ואתה עובד אותם? אבל בכל זאת התגלגלו הדברים והגיעו לנמרוד. נמרוד תפס אותו, הביא אותו לפניו, אמר לו, או שתשתחווה לידי לצלם ואני משחרר אותך, שגם אתה תהיה עובד אלילים, או שאני משליך אותך לאש, הנה כבשן, מה אתה בוחר? על אותה שעה נאמר, אחות לנו קטנה. היה דיון בבית דין של מעלה. מה נעשה לאחות הקטנה הזו, למה הוא נקרא קטן? הוא כבר היה גדול. אבל מכיוון שעדיין לא הוכיח את עצמו, הרי 10 ניסיונות התנסה אברהם עד שזכה להיות אבי אותה אומה שנקראת עם סגולה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, פמליית המלך. למה אנחנו הצטווינו יותר מאומות העולם? למה אנחנו המעט מכל העולם? כתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל אומות העולם הם חשובים ועיקרים. חביב אדם שנברא בצלם, לא משנה יהודי או גוי. כל אדם באשר הוא אדם, הוא יקר וחביב. אבל יש אזרחים למדינה, ויש את אלה שסביב המלך. אף אחד לא יאמר שאזרחי המדינה צריך להרוג כי הם אזרחים. מצד שני, הם מצווים פחות פקודות מאותם המקורבים של המלך, שיש להם משכורת יותר גבוהה, זו זכות אבל גם חובה. יש מקומות בעולם שאסור להם גם להתחתן עם כל אחד. בארמון המלוכה בבריטניה, משפחת המלוכה, לא מתחתנת עם כל אחד. כך באומות העולם, בעם ישראל ואומות העולם, אסור ליהודי להתחתן עם גוי. עם ישראל לא אוכל כל דבר, לגויים מותר, אזרחי המדינה מותר. אבל אתה מפמליית המלך, אתה נדרש להתנהג ברמה אחרת. לכן ליהודים יש תרי"ג מצוות, השכר בהתאם. לכן נאמר כל כבודה בת מלך פנימה, כל הצניעות, ממשבצות לזהב לבושה. היא תאמר לך, אני בת מלך? אבא שלי עובד, איזה בת מלך? מה זה כל כבודה בת מלך פנימה? עצם זה שאת יהודיה, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם אומר שאת שייכת לממלכת כהנים וגוי קדוש. זה נקרא עם סגולה. לא שחלילה צריך להזיק לאחרים, אלא אותנו זה מחייב יותר. לכן צניעות וכו', זה נדרש מעם ישראל יותר מכל אומה אחרת. הקדוש ברוך הוא בחר באברהם בגלל שהוא עמד באותם 10 ניסיונות והיה מוכן למות לכבודו של המלך כשכל האנושות בגדה בו. אז כשמלך רואה אדם כזה שכשכולם בוגדים הוא מוכן למות עבורי, זורק את עצמו בשדה הקרב לחטוף את החץ או את הכדור במקום המלך, לאחר המלחמה המלך מגדל את האדם הזה, ממנה אותו למשנה למלך. הוא לא סתם מפקד בצבא, הוא כעת משנה למלך. זה אדם שהיה מוכן למות עבורי. וכשהגנרל הזה מת,
המלך ייקח את הבן שלו וימנה אותו במקומו, מכיוון שהאדם הזה קיבל בבית, זה טבוע בו, הנאמנות למלך. ואם גם הוא ימות והמלך עדיין חי, אז הוא ימנה את הנכד ואחר כך את הנין. למה? כי הם קיבלו דור אחר דור את הנאמנות למלך. כך הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, אשר בחר בנו מכל העולם, מכל העמים וכו'. אין כאן איזה גזענות או רצון להסתרר ולהשתלט מעל האחרים. הנאצים אמרו, כל מי שמלמטה צריך להשמיד אותו. הם הבינו שהם עם הנבחר, וכל... זה גם מסברה שלהם, לא שאלוקים אמר את זה. וכל מי שלמטה צריך להשמיד. ומי שרצה להצטרף אליהם לא יכל. אצלנו כל מי שרוצה יכול להצטרף. כל גוי שרוצה להתגייר, שימול ויתבול, דבר שיוצר מהלכים רוחניים בנשמת האדם, המילה והטבילה, לא סתם חותם על חוזה כמו שיש כאלה שעושים, אלא ממש עובר את התהליך כפי ההדרכה האלוקית, אתה יכול להצטרף גם, אין שום בעיה. ואדרבה, גר, יש מצווה לאהוב אותו יותר מיהודי רגיל. חוץ מ"ואהבת לרעך כמוך" שכתוב, יש פסוק נוסף, "ואהבתם את הגר". אהבה מיוחדת. הוא הופך להיות יותר במעמד שלו, יותר מיהודי רגיל. שמעיה ואבטליון, היו אחד נשיא ואחד אב בדין, שניהם היו גרים בזמן בית המקדש. אז זה לא גזענות חלילה, אלא זכינו להיוולד מזרעו של אברהם. לא בחרנו להיוולד, זכינו להיוולד כאלה. זה מחייב אותנו, זכות שהיא גם חובה. ובכן, על אותה שעה נאמר, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה. הוא עדיין לא הביא סימני בגרות. היה דיון בבית דין של מעלה. מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? האחות הזו, אברהם, שהוא עדיין קטן, עוד לא עמד בעשרה ניסיונות. זה היה הניסיון הראשון שלו. האם נעשה לו נס? מדברים על עכשיו לזרוק אותו לאש. מדברים עליו עכשיו. רוצים לזרוק אותו לאש. האם נעשה לו נס ונציל אותו? או שנשאיר את הטבע? הטבע שאש שורפת בשר. לא ידעו בדין של מעלה להכריע, הפנו את השאלה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מה ענה להם הקדוש ברוך הוא? פסוק הבא, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. חומה זה דבר איתן. אם הוא יעמוד איתן כמו חומה, בלי ספקות, הוא יהיה מוכן להיזרק לאש, נבנה עליה טירת כסף. נגן עליו בטירה של כסף, מתכת כסף, גם אם אתה משליך אותו לאש, הוא נשאר כסף. אבל אם דלת היא, אם הוא יתנדנד מצד לצד כמו דלת, יהיה לו ספקות, כן, לא, אלוקים אמיתי, לא אמיתי. אם יש לו ספקות באמונה, נצור עליה לוח ארז. לאדם כזה לא עושים ניסים. עץ ארז, זורקים אותו לאש, מה קורה לו? נשרף, גם זה כך יהיה. ענה אברהם, זה הפסוק הבא, אני חומה. ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. אברהם עונה, אני חומה, לא כמו דלת. אני איתן בזה, רוצה לזרוק אותי לאש, יזרוק, הוא ישלוט בגוף, לא בנשמה. ואני מתחייב שגם היוצאים ממני יהיו כמו המגדלות של החומה. הדורות הבאים, גם אם סרו נפש, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. אז באמת עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין האש לבין הבשר, והבשר לא נשרף בניגוד גמור לטבע. כך כשלומדים את שיר השירים, ניתן לראות גם הנהגה, גם הדרכה, גם להבין את העומק, לדעת שמדובר במשל שיש לו נמשל. והדברים שדיברנו היום הם רק על דרך הפשט. כל אדם יכול לפתוח ולראות בתנ״ך את דברי המפרשים. על פי פרדס התורה, יש ספר עם פירוש של הגאון מווילנה על פי הסוד, יש ספר של הרוקח. על פי הרמז שבפרדס התורה, כל ראשי תיבות, גימטריות, צופי תיבות, כל מיני רמזים נפלאים מאוד. ממש רואים איך שזה מתחבר עם הפשט שיש בשיר השירים. ויש את הביאורים האחרים של המלבים שמסביר את זה כמשל במסלול נפלא, רש"י, מצודות וכו'. האדם שלומד מעשיר את הידיעות שלו, ממילא הוא גם יודע להעריך את פסוקי התנ״ך. אז הוא יודע שאי אפשר לקחת שיר, איזה פסוק משיר השירים, ולהפוך אותו לאיזה שיר אהבה, זול ובשרני, כאילו הכל תאווה, חלילה שדבר כזה ייכנס לתנ״ך. אלא כמו שאמרנו בתחילה, דברי רבי עקיבא, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. אדרבה, זה שיר שהוא נעלה מכל השירים. כל השירים שיש בתנ״ך, אז ישיר משה ובני ישראל, ותשר דבורה, שירת מרים, כל השירים שיש לאלוקים, השיר הזה הוא נעלה יותר מכולם.
מכיוון שזה שיר שמקפל את כל ההיסטוריה של עם ישראל. גם ההיסטוריה שהייתה לפני תקופתו של שלמה, וגם ההיסטוריה שהוא ראה ברוח הקודש מה עתיד להיות אחר כך. ויש כאן גם הדרכה לכל אדם. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון. תן לנו גם הדרכה, איך לפתור בעיות, איך להתמודד, איך לעלות, איך להתרומם. נאחל לכולנו שנזכה באמת לעלות ולהתרומם ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, להבין ולהעשיר את הידיעות שלנו כראוי.